המקום הזה מטונף יותר משירותים של בית ספר יסודי. טוב, זמן לעוף מפה. איזה פחד. קופם במקום, אולי משתים במכנסיים. רגע, אני לא לובש מכנסיים. או, איזה מזל. בדיוק, כדאי לך לברוח. אוי ואבוי, בבקשה, אני אעשה כל מה שתגיד, רק אל תפגע בי. לעולם לא נפגע באדון המאסטר. רגע, רגע, מה זה? אנחנו משבחים אותך, המאסטר הבורא שלנו. אני? כן, אנחנו נם. נתינה ושירי התודה של המאסטר. אתה המאסטר שלנו. אתה בורא אותנו כשאתה מוריד דייסה באסלה אל הביוב בממלכת השמיים שלך. מה, בית הדייסה כאילו? כן, דייסה בתוספת גז בתוך ביוב. יוצרים אותי. הגיוני. מטופש אבל הגיוני. מה קורה כאן? מאסטר בורא חייב לבוא לכפר כדי שנוכל לזכות לו. טוב, אני באמת אוהב כשסוגדים לי. רק רגע, אבל איך זיהיתם אותי? מהמחברת הקדושה שלנו. אנחנו שומרים את כל חפצי המאסטר שמגיעים אלינו. כמו ביקורת על בית הדייסה, קיבלת ציון אסלה מינוס. זה בטח דירוג גבוה מאוד. כן, זה באמת הכי גבוה. בוא נסגור את זה, טוב?